מה זה? מה אתם עושים שם בחוץ? בואו תיכנסו, תשבו ליד המדורה, תתחממו. תנו לי בינתיים להעביר לכם את הזמן ולספר לכם סיפור ימאים עתיק. איקס מסמל את המקום, יש אוצר באופק. לוט שנאבד תמיד יכול להימצא. משהו נוצץ בתוך המערות, אבל תיזהרו ממי שמגיע על הגלים. התעוררו חיות של אש ואפר, הילחמו ותיקחו את האוצר. חיקרו את העולם, קבלו את גורלכם, גלו את הסודות ההרפתקה עוד לפניכם. את כל הסיפורים נחבר, בסופו של דבר נדע יותר. סתם, את זה אני המצאתי. היי חברים, כאן מרשיבולת, עם עוד סרטון פורטנייט. אלה כל הטיזרים שקיבלנו לעונה 8, ורציתי לעשות אותם בסוג של סטייל כזה פיראטי, כי זה מה שאנחנו הולכים לקבל כנראה, ואני אסביר לכם גם למה. אז אם אנחנו מחברים את כל הסרטוטים, אנחנו מקבלים את התמונה המלאה, שהיא בעצם מראה לנו, כנראה זה גולגולת מוזרה, אני לא באמת יכול להבין יותר מדי מהדבר הזה. מה שכן, אפשר לפרק את זה לגורמים. בתמונה הראשונה, קיבלנו את הקרס הזאת, שאפשר בוודאות להגיד שזה קרס שנמצאת לפיראטים במקום היד. אנחנו קיבלנו גם אמירה מאוד יפה על איקס מסמל את המקום, שזה מן הסתם הדרך שהפיראטים קברו את האוצר שלהם בשביל להחביא אותו. בנוסף, מי שלא ידע, בעונה 2 היה אפשר לראות באופק, כמו שראו את הקרחון, היה אפשר לראות ספינת פיראטים. חשבו שעונה 3 הולכת להיות על פיראטים, אבל נראה שאחרי 6 עונות בערך, הפיראטים סוף סוף הגיעו לפורטנייט. בטריילר השני אפשר לראות נחש, אבל אם זה לא היה מספיק ברור לאנשים, הם הוסיפו גם את הקול שהנחש עושה באמצע המילה. בנוסף לכל ההדלפות של הטיזרים, ראינו גם במשחק שלאט לאט ויילינג וודס הופכת להיות יותר ויותר מטה. אפשר לראות עשן על הרצפה מדי פעם, וראינו אפילו שמישהו שקיבל באג, וראה כנראה את מה שהולך להיות בעתיד, ראה שאין יותר עלים על העצים. ויילינג וודס זה גם אותו מקום שקיבלנו בו את השלב האחרון של האסיר. ובעצם כשעשינו את זה, ראינו שהאסיר עושה איזה סוג של טקס אש כזה. אין מצב שזה צירוף מקרים, והעובדה שאפילו שמו את השלב האחרון של הסקין הסודי שמה, אומר שאפיק רוצים שאנחנו נראה את המקום הזה. ועם כל הרעידות אדמה שמתרחשות באזור של ויילינג, אפשר להגיד שיש אולי משהו במערות מתחת לויילינג. שמן הסתם זה מאוד מתקשר לנו לתמונה השנייה. בטריילר השלישי אנחנו יכולים לראות טיגריס. מן הסתם כל הדברים האלה זה דברים יחסית טרופיים, והם כן מזכירים סוג של פיראטים באזורים טרופיים ליד איזה ג'ונגל או משהו כזה. בנוסף אפשר גם לראות סוג של הר, שאנשים אמרו שזה נראה יחסית כמו הר געש מתחת לטיגריס. אני לא בטוח אם אני רואה את זה, אבל עם כל מה שקורה בוויילינג יש מצב טוב שזה איכשהו קשור להתחממות או משהו כזה, כי מן הסתם האסיר הוא יכול לשלוט באש והוא עשה איזה טקס כזה, אז יכול להיות שזה קשור לאיזה הר געש שיפרוץ במפה. ועכשיו המסך האחרון. זה פשוט נראה לי כמו בננה, כי דיברנו כבר הרבה פעמים על בננות בהקשר לעונה החדשה, ושוב פעם, פרי טרופי שאיכשהו מתאים לתקופה של הפיראטים. טוב, בעיקרון התמונה של הבננה יצאה באמת עכשיו, עוד 15 שעות יוצא העונה, אז אני לא יותר מדי יכול להגיד לכם מה יקרה, בואו פשוט נחכה ונראה מה יהיה. דרך מצוינת לראות ראשונים את העדכונים שלי, זה באינסטגרם שלי, לינק בתיאור, אבל זה כל הסודות שהחלתי למצוא עד עכשיו. אני מאוד מקווה שנהייתם מהסרטון, אם אהבתם אותו אתם יודעים מה לעשות, ואם אתם רוצים לעקוב אחריי ולדעת מתי אני מוציא סרטונים חדשים, תעשו סאבסקרייב ותרחצו בפעמון. יאללה ביי!